נועם טרייבר, יובל, מה קורה? אח שלי היקר, טוב שאתה פה. טוב שאירחת אותי, איזה כיף. ספר לי כבוד. קצת, איך היה נראה היום הראשון בעולם היזמות? איך זה התחיל? אני נותן את הקרדיט בכלל למשחקי מחשב, אחי. הייתי גיימר, שיחקתי מיינקראפט והחלטתי לפתוח כזה סרבר. פעם היה איזה דרך לפתוח את זה, כאילו שזה סרבר שרק אתה מזמין אנשים ספציפית ושלך. ואיכשהו גרמתי לאיזה 30 ילדים מהבית ספר להצטרף לזה, ואז כזה ניהלנו את זה ויצרנו לזה קונספט שכל אחד צריך למכור דברים בפנים, ויש עיר, ויש את הברברים בחוץ. אז זו הפעם הראשונה כאילו שהשקתי משהו ויזמתי אותו. לא יצא מזה, זה משהו כלכלי, זה לא המטרה, אבל זה קצת הכניסתי לדבר הזה. יצרתי אחרי זה כזה משחקי גיימינג של משחקי מחשב. אז גם אתה לומד כאילו לצלם, ואז להעלות את זה. כמה היית באותה תקופה? התחלתי בגיל 13-14 כזה. אשכרה. כן, כיתה ז'-ח'. ואחרי זה, כאילו, בגלל שנכנסתי לכל עולם היוטיוב, אז ראיתי מלא סרטוני יוטיוב, והתחיל קטע כזה של לעשות סרטונים של משחקי מחשב בחיים האמיתיים, כזה Call of Duty in real life, וממש התלהבתי של כאילו איך עשו את זה, איך ייצרו את זה, ואז התחלתי ללמוד תוכנות עריכה, כאילו ממדריכים ביוטיוב, ואז מפה לשם איזה חבר של המשפחה, איכשהו שמע שאני עורך, ואז הציע לי לערוך לבן שלו סרט בר מצווה, ואז כאילו הציע לי איזה 400 שקל, וזה היה נשמע מטורף בגיל הזה. אז עשיתי את זה, המבסוט, שילם לי, ואז כזה, אני אשכרה יכול כאילו לספק שירותים לאנשים וישלמו לי כסף. ואז באיזה גיל 15-16 זה היה הנישה שלי, כאילו עשיתי סרטוני בר מצווה וחתונות וכאלה. ובלי קשר התחלתי להגדיל את היוטיוב שלי ולעשות סרטוני פשן כזה, יותר כזה משחקי מחשב בחיים האמיתיים. מי שיסתכל ביוטיוב שלי יכול למצוא דברים מביכים עדיין. לא מחקת. לא. ב-2018 התגייסתי, עשיתי כזה סרטון דרמטי שאני עכשיו פורש מתחום הוידאו, כי לא היה לי זמן. בפועל פה ושם היה לי זמן, הייתי לוחם, אבל אחרי 4 שנים בצבא השתחררתי ונהיה לי יותר זמן פנוי, ומשם הפכתי את זה באמת לעסק, ואני יכול להרחיב אחרי זה, אבל ככה זה התחיל. מטורף, אז התחלת כאילו עריכת וידאו, לעשות סרטונים וכזה. כן. ומתי הגיע השלב שלקחת את זה לנקסט לבל? כאילו אני מניח שהמחזורים כמישהו בגיל ההתבגרות לא היה איזה משהו מפוצץ. כן. לא, לפני הצבא זה יותר הובי, וכזה הכנסה מהצד, הרווחתי איזה 3,000 שקל, שזה מטורף בגיל הזה. אחרי הצבא לקחתי את זה ברצינות, אז פתחתי עוסק פטור, ובדיוק התחיל הקטע של הבעלי, זה היה ב-2019, התחיל הקטע של הבעלי עסקים מדברים למצלמה, זה היה לא כזה נפוץ בארץ, ואני כבר ידעתי עריכה וגם אפקטים וכאלה, אז התחלתי כאילו עם הקונספט הזה, בעוד מקביל לכמה אנשים שרק התחילו בארץ. ואז איכשהו הגעתי לכל מיני בעלי עסקים, בעיקר בתחום האינפו שהיו צריכים תוכן, הם הבינו שכל העולם הולך לשם. והתחלנו, כאילו התחלתי לבד, צילמתי אותם ואז ערכתי, אחרי זה עשיתי את זה עם עוד חבר טוב שצילם וערך. וגם היה לי כבר קבוע את הטיול לחול, כמו שכולם עושים אחרי הצבא. אז כזה בחצי שנה לפני הטיול די ביססתי את זה, אבל עוד לא היה לי שום מושג במה אני עושה, זה היה כאילו נטו לספק שירות, אבל הצלחתי להגיע כבר ל-10-15 אלף שקל בחודש, כזה מלעבוד כל היום. אז היינו מצלמים כולה איזה 2-3 אנשים בחודש, כאילו יום צילום מושקע, ואז מזה לכל אחד היה יוצא איזה 10 סרטונים, והגעתי לסכום הזה. אחרי זה טסתי, המשכתי לעשות את זה מרחוק, אז היה לי מישהו בארץ שמצלם את הלקוח, שולח לי בענן, ואני עורך את זה מחול. אחרי זה כמה חודשים שלא עבדתי בכלל, כאילו הייתי רגע צריך ליהנות, ואז ההורים באו לבקר אותי, אז הביאו לי את המחשב, ואז כי כבר נמאס לך בשלב מסוים כל שנייה לזוז בין מקומות וטיולים וזה, בשלב מסוים כאילו אמרתי, טוב פאק, בא לי לעבוד שוב. אז הביאו לי את הלפטופ, ואז המשכתי לערוך, תוך כדי ששולחים לי את הצילומים, ואז גיליתי את המושג שנקרא נווד דיגיטלי, שאני, פאק, אני מצליח להרוויח
10-15 אלף שקל, תוך כדי שאני מטייל בסופאשים וחי במקומות ממש מגניבים ועורך מול החוף. ואז גם התחלתי קצת ליצור על זה תוכן, ואנשים כזה רצו ללמוד גם איך אני עורך ועל הסגנון חיים, וזה מה שהוביל אותי ליצור קורס. הוא עבר כל מיני גרסאות שלו עד שהוא הצליח. כמה זמן הטווח זמן הזה שכזה, מהרגע שאמרת, אני מוציא קורס, אני מתחיל לעשות תוכן על זה, מתחיל כאילו לנסות למכור את זה, עד שזה באמת הצליח, תפס איזה תאוצה כלשהי? אז היה לזה הרבה וריאציות, התחלה לא הבנתי כלום, כאילו תכלס המוצר בעולם, בכללי, המוצר זה ממש חשוב, כדי שיצא לך שם טוב ואנשים לא יבטלו אם זה מנוי, אבל בסוף העסק זה השיווק והמחירות, והרוב לא מבינים בזה, אני לא הבנתי בזה כלום. היה לי רק ניסיון קצת מהתחום סרוויס, אבל גם זה היה כאילו בעיקר ספק שירות, לא באמת עשיתי איזה שיווק מטורף. אז הקורס הראשון, כאילו, הוצאנו את זה, אני ועוד חבר טוב שהבין בשיווק, ואני כאילו הכנתי את המוצר, אבל לא באמת הבנו בשיווק יותר מדי, ולא הבנו שאני צריך להיות הפנים של זה, ומכרנו את זה לקהל כזה סופר טכני, שהכל נשמע טכני, אז זה לא... הצלחנו להגיע לאיזה 10 בחודש, אבל כאילו זה לא התקדם לשום מקום. ואז החלטנו להתפצל, אני עשיתי עוד גרסה של הקורס, גם לא הצליח, זה היה כבר זה היה בתקופת הקורונה, אז ב-2020. החלטתי להיות בברזיל, אז הייתי שם בסגרים, ופשוט עשיתי את הקורס, לא היה לי משהו אחר לעשות. וגם זה לא הצליח, ואז חזרתי לארץ ואמרתי, טוב, א', בוא נעשה פעם אחת ולתמיד את הקורס כמו שצריך, וגם נבין רגע שיווק. אז כאילו הבנתי שלאו דווקא אנשים רוצים, קמים בבוקר ואומרים בא לי להיות עורך וידאו, או בא לי להיות צלם, אבל כן בא להם מקצוע שהם יכולים לעבוד ממנו בלי עכשיו ללמוד תואר, או בלי עכשיו להיות במקום פיזי. שהם יכולים יום אחד לעבוד מהבית, יום אחד אולי מאיזה מלון בחול. לא חרטה של לעבוד מהחוף, כי זה לא נוח באמת, אבל כן שיהיה להם איזושהי גמישות וחיים כאילו לא מונוטונים מדי. ואז שהתחלנו לדבר על זה, וכלי רכב להגיע לשם, זה תחום הוידאו, אז זה ממש גדל. ותוך כדי למדתי שיווק, למדתי מהמשווקים ששכרתי וכאלה. ואז היה לי גם את העסק וידאו, וגם את הקורס. כן, זה גדל למחזורים בהתחלה של 50, אז 100, 200, בגג 300 כזה הגענו. זה לא היה איזה עסק פסיכי, אבל זה היה עסק נחמד, וכל הזמן הזה כאילו נשארתי בדרום אמריקה. עד עכשיו. מטורף. עכשיו אני כבר לא הבעלים של הקורס בכלל, מכרתי אותו, מה שחשבתי שלא יקרה, כי זה על הפנים שלי, אבל זה קרה לחברת קורסים אחרת שרוצה כזה שיהיה לה הרבה קורסים תחתיה, ומצאנו דיל שטוב לשני הצדדים. ועכשיו בכלל אני עושה דברים לא קשור לעולם האינפו, אבל עדיין בנישה של הצלמים והאורחים, וכן. מה אתה עושה היום? ספר קצת על טיימליינר. אז כל הזמן, כאילו מעבר לקורס, היה לי גם סוכנות שאני מנהל 10 עורכי וידאו פרילנסרים שסיימו את הקורס שלי. ובעצם אמרתי, אוקיי, איך אני יכול לנצל את זה שאני בחול, לא לעשות את העבודה הטכנית בעצמי, ולשמור על איזשהו לייפסטייל שיש לי סיסטם שעובד, אנשים שהכשרתי, ואני יכול לספק תוצרים לחברות של עריכה. וגיליתי שיש חברות הפקה בארץ, שכאילו מצלמות בעלי עסקים, ועושות כזה סרט נע, שהבעל עסק בא למשרד שלהם, מצלם, מדבר למצלמה, ואז מוציאים לו מזה שורטס. והסיבה שהחברות האלה לא גדלות, זה נטו השלב של העריכה, כי נהיה צוואר בקבוק, שהם לא מספיקים לספק את התוצרים בזמן הלקוחות שלהם, ואז הלקוחות שלהם מתבאסים עליהם, וגם הם לא יכולים להביא עוד לקוחות, כי תיאורטית, אם זה היה תלוי רק בלצלם אותם, הם יכולים להכפיל את העסק פי איזה 2. ואז התחלתי עם אחת החברות האלה, שאמרתי להם, שמעו, תצילו אליי את כל העריכה שלכם, אני אדאג שתקבלו את הכל בזמן, גם ברמת עריכה טובה יותר, וגם תוכלו להכניס אליי אינסוף סרטונים, כמה שתרצו. ואז כאילו הקמנו את הסוכנות, שהיה אותי, 2 אנשים שמפקחים על האורחים ומלא לקוחות. כאילו הלקוח זה הסוכנות, ותחתיו יש את הלקוחות שלו. אז היה צריך כאילו לבנות משהו לזה, ועשינו את זה במנדי, וכאילו החלום שלי היה שזה יפתור לי את זה, ושאני אוכל לשתות קוקוס בחוף והכל רץ, אבל בפועל זה לא בדיוק עבד ככה. ככה תמיד נראה שזה ככה, זה פשוט אף פעם לא קורה, אה? כן, כי
הכל נשמע יפה, אבל בסוף זה דרש פתאום אוטומציות מסובכות למאנדיי, וזה דרש כל הזמן להכשיר אורחים חדשים, ואחרי 3 חודשים העורך אומר לך, בא לי להקים עסק משל עצמי ועוזב אותך, ואז אתה צריך להביא מישהו אחר. ולעקוב על תשלומים וכל מיני דברים שלא הצלחנו לעשות, ובלי קשר היה לי הרבה כאבים גם בתקופה שהייתי עורך פרילנסר, עם כל הסבבי תיקונים מול לקוחות, שלקוח שולח לך איזה סרטון בוואטסאפ, בגוגל דרייב, ואז אתה מתחיל להגיד לו, כאילו, תשנה, ושנייה 15 אתה כותרת לצהוב. גם שאני הייתי לקוח של עורכים שעשו לי תוכן לאינסטגרם, וגם שאני סיפקתי עבודה ללקוחות, אז בתור עורך אתה שונא את הלקוח שמוביל לך מלא תיקונים, ובתוך לקוח אתה שונא את העורך שהוא לא מבין אותך והוא חושב שאתה לא יודע מה. ואז נוצר החיכוך הזה, מה שבסוף מוביל לזה שהלקוחות לא ממשיכים עם העורכים לעוד, או שהעורכים נהיים ברנאוט כי נמאס להם מהמקצוע, לא כי הם לא אוהבים לערוך, כי הם שונאים את כל ההתנהלות מסביב. אז אמרתי, מה אפשר לעשות כדי לפתור את זה? אחרי שמכרתי את העסק הקודם, נהיה לי הרבה זמן פנוי. אז הורדתי את כל זה ל-Chat GPT. קודם כל עשיתי סקר בסטורי כדי לוודא שזה לא רק אני שונא את הדברים האלה. אז כזה שאלתי עורכים וסוכנויות תוכן, מה הדבר שאתם הכי שונאים בעבודה מול לקוחות. ואז ענו לי איזה 90 אנשים, עשיתי קופי לכל התשובות שלהם, שמתי ב-Chat GPT, אמרתי לו מה חוזר על עצמו הכי הרבה. הוא אמר לי כזה, מקום ראשון, שונאים סבבי תיקונים. מקום שני, חוסר תיאום עם לקוחות. מקום שלישי, תשלומים לא מגיעים בזמן. מקום רביעי, שונאים לנהל עורכים. ואז משפול לשם הורדתי את זה כאילו למה הפתרון, והגעתי לעולם התוכנה עכשיו. אין לי שום רקע בעולם הזה, אבל אמרתי, יאללה, בוא נראה לאן זה לוקח אותי, יש לי זמן פנוי. אני לא במוד הישרדות עכשיו, שלא יהיה לי איך לשלם את החודש הבא. ואז נחשפתי, זה היה בינואר 2025, אז לפני קצת יותר מחצי שנה. וואי, זה היה לא מזמן. לא מזמן, כן. התחלת את טיימליינר לפני 8 חודשים? התחלתי את זה רשמית באמצע ינואר כזה. יואו, אשכרה. כן. ואז נחשפתי לכלי שנקרא Lovable, שזה כזה no code, יש היום כל מיני כאלה בייס, שזה ישראלי. לא היה לי מושג בזה מה אני עושה, אבל התחלתי להזין את הדברים כדי רגע לראות את זה ויזואלי. אני רגיל, כאילו, אני מאוד איש ויזואלי מעולם העריכה, אז קשה לי רק לראות מילים. ואז התחיל לתפוס צורה, והתחלתי להראות את זה לאנשים, זה כאילו לא באמת עבד, זה מערכת מורכבת יחסית. אבל היה לי קל מאוד, באופן מאוד מהיר, כאילו אני מדבר איתך בשבועיים, להתחיל לקבל פידבקים מיוזרים, הם היו עובדים עם זה, ומה נראה להם הגיוני, מה לא. לא באמת יכלתי לתת להם גישה, אבל עשיתי איתם שיחות זום. ואז מהר מאוד יכלתי להבין מה באמת הם רוצים, מה לא קריטי. ואז סיפור ארוך, אבל איכשהו הגעתי למשקיעים שראו את זה, והם אהבו את הקונספט, וגייסתי מה שנקרא pre-seed, שזה כאילו רגע להתחיל את הסטארט-אפ. זה כזה, אני באמצע בין בוטסטראפ לסטארט-אפ. זהו, והתחלנו את זה בפברואר, כאילו קיבלתי את ההשקעה, ועכשיו אנחנו פה. עשינו השקה, כאילו עשינו, זה עבר הרבה שלבים, כאילו אז לא פיתחנו את זה בנו-קוד, אחרי שגייסתי כסף, התחלנו לפתח את זה מאפס עם 2 מתכנתים, במשרה מלאה, והגענו ל-MVP סוג שזה כאילו המוצר המינימלי שאתה צריך בשביל למכור אותו לפני איזה חודשיים. עבדנו גם עם טסטרים במהלך הדרך, אבל שמישהו באמת משלם, או אפילו משלם על טרייל, כאילו בשביל להתחיל את הטרייל, הוא באמת עובד עם זה, אז זה הפידבקים הכי טובים שקיבלנו. ועכשיו אנחנו כבר, לפני כמה ימים עשינו פה אירוע בארץ, 2 אירועים של השקה, אז בו הרבה צלמים ואורחים למשרדים, זה המגניב. וכן, כרגע אנחנו בערך על 40 יוזרים, מנויים כבר, שסיימו את הטרייל, זה ממש מגניב, ואנשים מבסוטים, כמובן יש עוד מלא לשפר, אבל באנו בגישה כזה של בוא נבנה את זה באמת מהקהל, כי הרבה בעולם הזה מרגישים שהחברות ענק כאילו לא, כאילו הם על הזין שלהם, לא מקשיבים להם, אז אמרנו להם כאילו, אנחנו ממש מקשיבים לכם, בגלל זה אנחנו לא עושים עכשיו איזה שיווק מסיבי, אנחנו רוצים שממש תעבדו עם זה יום יום, וגם אם זה לא מושלם, אז אנחנו ממש נקשיב ונתעדף את הפיצ'רים שלכם שאתם רוצים, וזה הולך טוב כרגע, כמובן יש עוד הרבה לאן לגדול, רק התחלנו, אבל תחושה טובה בדרך, כן. מדהים, אחי, בהצלחה עם זה גם. תודה.
נראה שבטווח יחסית קצר, עברת פה כמה גלגולים כאילו מעורך לבעלים של קורס מצליח שעושה אחלה מחזורים, לבעלים של סטארט-אפ. כאילו בלא הרבה שנים. מה לדעתך הכרחי בשביל להתקדם בכזו צורה מהירה? קל מאוד להיתקע באיזשהו מקום שנוח לך, ולהישאר בה בטוח. לי אישית פשוט באופי שלי אני לא מסוגל, לטוב ולרע, כאילו לפעמים זה גורם לי גם לא לעשות דברים עד הסוף, או לא להשקיע בפרטים הקטנים. מצד שני, כאילו לא להיות כזה ריג'יד כזה, שאתה לא רוצה לנסות דברים אחרים, או שאתה תקוע בנישה שלך. וגם, כאילו ככל שאתה מתקדם באתגרים או בלבלים בעולם היזמות, אז זה נראה לך פתאום, כאילו אם ביום אחד הייתי חושב להקים סוכנות עם 10 אורחים תחתיי, ושאני צריך לשלם להם ולקוחות, אז זה מפחיד אותי ואין סיכוי, כבד כאילו. מדי, כאילו. כבד, מאיפה אני יודע את זה, מי יסמוך עליי, תחושת המתחזה. אבל התחלתי כעורך, עבדתי עם לקוחות, הבנתי מה זה עסק, קבלות, זה הכי בסיס, כאילו. ואז פתאום לא נשמע כזה מפחיד להציל סמכויות לעורך אחר, ואני רק אצלם, או ההפך. ואז לא נראה כזה מפחיד לעשות שיעורים פרטיים לקצת אנשים ששואלים אותי כאילו איך לערוך. ואז רגע, אם אני פשוט אקליד את השיעורים הפרטיים וגם אעשה את זה יותר מדויק, אז אנשים יכולים לצפות בזה בזמן שלהם. אולי הם לא ישלמו לי כמו על שיעור פרטי, אבל הם ישלמו לי לקבל את ההקלטות. כאילו זה לא בא בככה, זה כל פעם כאילו... צריך לעבור גלגולים. זה עבר הרבה גלגולים. נראה לך אבל שטרייבר בגיל 22 היה יכול לבנות סטארט-אפ כמו שהוא עושה היום? כנראה שלא. אפשר לעשות את זה. כאילו יש הרבה שעושים את זה בגילאים האלה. זה לא קשור לגיל, זה יותר קשור לניסיון הכוונה. לניסיון, וכאילו היום גם זה מאוד, אתה צריך להכיר את הקהל שאתה הולך למכור לו מוצר, אז אם אתה בא מעולם הזה, זה כאילו היה לי יותר קל לגשת לזה. כאילו כבר התחלתי בסרוויס, הכרתי את הכאבים של הקהל, היה לי קל מאוד להגיע לאנשים שמוכנים לבדוק את המוצר, והייתי צריך להתחנן לאף אחד. וכבר היה לי איזשהו פרסונל ברנד שזה עוזר היום. אז די מהר הגעתי לדברים האלה. זה לא כאילו עכשיו שגייסתי כסף תוך פחות מחודש, זה כאילו לא באמת תוך פחות מחודש, זה כל הפרסונל ברנד והניסיון שצברתי לפני, כן? אבל הדברים האלה ככה עוזרים לך בתהליך, כן. תגיד, אתה אוהב לעלות תוכן? שאלה טובה, זה ממש בא בתקופות. אני רחוק מלהיות מושלם בזה. פתאום בא לי לעשות סרטון יוטיוב על נושא לא קשור, וכאילו אני לא הכי עקבי. אבל אם יש נושא שממש בא לי לדבר, אז אני ממש נהנה מזה, כן. אבל כאילו, אם אני מכריח את עצמי כל יום לעלות סטורים וכאלה, זה לא בא לי טבעי, ויש בזה גם הרבה כאילו עניין של מטרה כלכלית. אתה יודע שהיה לי את הסוכנות או את הקורסים, אז הייתי צריך הרבה לקוחות כל הזמן. עכשיו בתוכנה זה טיפה שונה, אבל למרות שעדיין יש לי קהל כאילו שרלוונטי לזה, זה קצת שונה, אז... תמיד מרגיש לי באינסטגרם שאני רואה את הסטורי שלך, אני כזה, הוא פשוט מעלה מתי שבא לו, רק מה שבא לו. כן. וזה כאילו איזה מין מקום כזה, כי הרבה פעמים שמתחילים לייצר תוכן, אתה מרגיש חייב לעלות, וזה הופך להיות כמו משימה, שהיא לא כיפית מתישהו. כן. צריך ממש ליהנות מזה בשביל להתמיד עם זה. כן. אתה חושב שזה הכרחי בשביל להצליח בעולם הזה? אני חושב שבגלל שיש כל כך הרבה תוכן, אז אני אוהב להאמין שהקהל חכם, כאילו, והוא לא טיפש, והרבה אנשים עושים את הטעות שהם חושבים שהקהל הוא בוטי, כאילו, טיפש. אז אני מעדיף להאריך את הזמן של הקהל שלי כמה שאפשר, ולעשות דברים באמת שאני חושב שיביאו להם ערך, או שיביאו לי ערך ולהם באותו זמן. לא יודע להגיד לך מה קורה אם כן הייתי עקבי וכל הזמן הייתי מעלה דברים, יכול להיות היה תוצאות הרבה יותר טובות. מצד שני, זה היה גם עשית לי את הפוקוס מדברים אחרים. כן, זה איפשהו שם באמצע. תגיד, מה הוויז'ן שלך כרגע מבחינת דברים שאתה רוצה בחיים? כי אני יודע שאתה כרגע גם גר בקולומביה, ואני יודע גם שחשוב לך נורא העניין הזה של הסתכלות על להיות גם בריאות, גם, אתה יודע, להתרחק ממסכים באיזשהו מקום הרבה פעמים, יצאנו לדבר על זה,
איך אתה חושב שמישהו יכול לשלב חיים שהם גם בריאים, נכונים, שהוא מגשים את עצמו, אבל עדיין נמצא כאילו ברשתות, גם עדיין עושה תוכן? כן. קודם כל, אתה צריך לשאול את עצמך מה הערכים שלך בחיים, כאילו, מה מניע אותך. אם אתה פועל באופן אקראי, אז אתה תהיה כמו רוב העולם, שכנראה חי באופן אקראי או איזושהי ברירת מחדל, מי שזה טוב לא מעולה. אבל אם יש לך ערכים מסוימים של בריאות או סוג חיים מסוים, אז אם תחיה לפיהם, החיים שלך יסתדרו לפיהם. אם תחיה אקראי, אז אתה תקבל תוצאות אקראיות. כלומר, לצורך העניין, היה לי מאוד קל ויותר אולי מהיר להתקדם בסטארט-אפ עכשיו, אם הייתי גר פה בתל אביב, ויש לי משרדים פה, ויש לי עובדים פה, ויש לי את הסיבוס והוולט והכל. יכול להיות זה אחלה, יכול להיות הרבה אנשים זה מדהים להם, יכול להיות אני אעשה את זה בעתיד. בשלב זה בחיים שלי, אני מקים משפחה, חשוב לי גם כאילו להיות בטבע, אני הרבה שעות במחשב ביום, אז אני אוהב כאילו את האיזון שאני יכול ברגע לצאת, ויש שמש ויער ונחל. ואני חושב שזה עושה לי איזה איזון בחיים, כי עכשיו אני כולה פה שבוע וחצי בתל אביב, וכבר יש לי סטרס. אישית לי, לאחרים יכול להיות ההפך, אם הם יהיו מבודדים באיזה בקתה, הם יתחרפנו, אז צריך קודם כל להתנסות בכל מיני דברים, ואז אין לך גם את הפומו של אולי יש משהו יותר טוב, אז אני התנסיתי במלא צורות חיים שונות לפני שהתחייבתי למשהו. וגם שאני במשהו, אני לא עכשיו דרמטי של, בחרתי בזה, אז עכשיו זה כל החיים. כרגע בשלב זה בחיים, טוב לי בקולומביה, לגור שם, לבנות שם בית, לגדל משפחה. בשלב אחר יכול להיות אחרת, אבל כרגע כאילו, מה טוב לי עכשיו, ואיך אני בונה את החיים שלי סביב זה, כלומר, שהיה לי את העסק של הסוכנות והקורס, גם כבר הייתי בדרום אמריקה, ועד כמה שיש 8 שעות הבדל מישראל, וזה מאתגר, העובדים שלי והאנשים שעבדתי איתם והלקוחות, קיבלו את זה כעובדה שאני שם, וגרמנו לזה לעבוד, וזה עבד ככה או ככה, אז בסוף זה רגע... איך מבינים אבל מה אתה רוצה? איך מבינים כאילו, איך נראה בדיוק החיים האלה שאני רוצה? איך אני מבין מה נכון לי עכשיו? כי יכול להיות שמישהו עובר לתל אביב, יכול להיות שמישהו טס לגור במקום בטבע, או עובר למקום אחר. כאילו, איך בוחרים מה נכון לי? כן, אז נגיד שאתה בגיל צעיר יחסית, או אפילו מבוגר, כאילו. נגיד השתחררת מהצבא, אתה בן 21, כל העולם לפניך, הבעיה ביום שיש עודף מידע, אז קופץ לך המנטור הזה, וקופץ לך נועם שחי בקולומביה, וקופץ לך זה שחי בפנטאוס, וקופץ לך זה שאומר e-commerce, וזה שאומר עריכת וידאו, וזה שאומר no code. תאר לי איך נלחמים בזה. איך מישהו עכשיו שמאזין לפודקאסט הזה, ויש לו עודף מידע הזוי, איך הוא יודע מה הוא רוצה? אז קודם כל לדעת שבכל אופציה יכול להיות טוב, כאילו... זה לאו דווקא הטייטל שיש לך, שמה שהביא לך את הסיפוק, זה יותר האנרגיה ומה אתה עושה שם. כלומר, נגיד מישהו אוהב לעבוד עם אנשים, אז הוא יכול להיות מאוד מסופק בתור, לא יודע מה, עושה הרצאות או לעשות פודקאסטים, והוא יכול גם להיות מאוד מסופק לא יודע, להקים הוסטל, סתם אני אומר, כאילו, שניהם זה מקצועות שונים לגמרי, אבל הוא ירגיש סיפוק דומה. אז קודם כל להבין שהטייטל זה לא סוף העולם, כאילו, וצריך רגע, אין בעיה להתנסות, אבל קל גם מאוד לנסות משהו חודש, ואז יש לך קושי, ואז לחשוב שמשהו אחר טוב, אז צריך להיזהר מזה. וגם כאילו לנסות להוריד את התחושת פומו, כאילו אני מכיר אנשים גם בני 40 ו-50, שכל החיים שלהם, לוואי שהייתי צעיר, הייתי עושה ככה, או הייתי צריך את זה, או שמה איזה מגניב לגור בקולומביה, אתה חי את החלום, הלוואי שהייתי עושה את זה, אבל אין להם בין מושג אם זה בשבילם. אז אם אתה יכול להתנסות בזה, זה הדרך הכי טובה לדעת אם זה בשבילך או לא. ככל שאתה מתנסה בדברים ויוצא מהבועה שלך, אז אתה גם קצת מבין יותר מה באמת טוב לך, מה הערכים שלך. גם אני, אין לי מושג עד הסוף מה אני רוצה, אבל אני מבין סך הכל את התחושה ואת הווייב. עכשיו הדרך שלי להגיע לכל מיני מטרות זה עם הסטארט-אפ הזה, ואני גם נהנה מהעשייה ולומד. בעתיד זה יהיה דברים אחרים. עכשיו אני רוצה לחיות ככה בג'ונגל. אז מי שמתחיל כזה בתחילת הדרך וקופץ לו כל המנטורים, רגע תתמקד בדברים שאתה מרגיש שאתה טוב בהם,
או בסוג, אתה אוהב כאילו לשבת מול מחשב, היית אוהב להיות גיימר, או היית אוהב להיות בחוץ, כאילו אפשר להוציא מזה כל מיני דברים, גם אם אין לך איזה מקצוע. ואז לראות מה לוקח אותך לזה, להתנסות. יש עכשיו מידע בחינם ביוטיוב, יש קורסים זולים יותר, יקרים יותר, ליוויים, אוניברסיטה, מה שאתה חושב שנכון לך. ומי שיש לו פומו, אם הוא רוצה להיות נווד דיגיטלי או לא, זה לא כזה כיף להיות נווד דיגיטלי, אני הייתי איזה שנתיים, ואחרי זה כאילו נמאס לי מזה, אז תנסה את זה, יכול להיות לך טוב לתקופה מסוימת, יכול להיות לך יותר זמן. זה הדרך כאילו להוריד את הפומו. פשוט לנסות מלא דברים. כן, לא בקטע קיצוני של כל יום ננסה משהו חדש, כי אתה מתעייף, אבל איפשהו באופן מאוזן של, אוקיי, יש את הכיוון הזה, סגנון חיים הזה, בוא רגע ננסה. לא לפחד גם רגע, לא לפחד גם לחשוב על הטווח הרחוק, כלומר, לא לחשוב עכשיו, סגנון חיים שלי זה לחיות בחוף ולנסוע בלמבורגיני ולעשות כסף מקריפטו. פחות... תיארת פה דמות מאוד ספציפית. כן, אבל בסוף יכול, כאילו זה דברים מאוד חומריים, וגם זה יוביל אותך לחשיבה קצרת טווח, ואז אתה, כאילו, אין בעיה לעשות גם רגע תקופה, לא את הדבר הכי פשן שלך, אבל להגיד, אוקיי, מה שאני עושה עכשיו יאפשר לי להגיע לשלב הבא, זה תקופת למידה, ואני לא צריך להתאשר מחר, זה לא הגיוני גם, ולא רגע לנסות להתאשר מהר, אלא להבין שלא משנה איזה קורס אתה לומד או איזה דבר באוניברסיטה, זה דורש תהליך. ולא רק ללמוד את זה, ללמוד זה קל, אתה צריך ליישם את זה, אז איך אתה מיישם את זה, ואיך אתה מתנסה, ואיך אתה יוצר איזושהי הוכחה חברתית, לא משנה אם אתה תהיה אינפלואנסר או לא. מצלם. לא משנה אם אתה תהיה איזה משפיען ברשת ואתה צריך הוכחה חברתית, או שאתה עורך וידאו ואתה צריך תיק עבודות להראות לאנשים מה אתה עושה, או שאתה צריך איזה שהם דוגמאות שאתה יכול כדי שאנשים יסמכו עליך, ואז אתה יכול לקחת את זה למקום עסקי, ואז אתה יכול ללמד אחרים איך לעשות את זה, או להציל סמכויות, וזה יכול ללכת להרבה כיוונים. לא צריך לחשוב על הפרטים הקטנים של השלבים הבאים, נכון. אבל כן רגע להתחיל צעד צעד בחשיבה של אוקיי, איך אני לא מתאשר מחר, אלא איך אני עושה את זה ב5, 10, 20 שנה הקרובות, ועושה את זה כמו שצריך, תוך כדי שאני נהנה מהתהליך. מקווה שהבאתי פה ערך וזה לא אהבה למעלה. מעולה. איך נראית השגרת יום שלך? זה מאוד תלוי, עכשיו פה בישראל זה שונה לגמרי, אני כל יום בפגישות, זה הבא בביקורים הקצרים האלה. בקולומביה, כרגע רוב המפתחים והלקוחות שלנו הם בטיימזון של ישראל או המזרח, אז זה די מעצבן, כי יש 8 שעות הבדל, אז אני קם באיזה 6, הולך ישר למחשב, עובד עד איזה 9, 10, וזה מתי שהם מסיימים לעבוד, ואז אני אוכל ארוחת בוקר, עושה קצת אולי אימון, יוצא לשמש, כל זה כולה איזה 40 דקות, ואז אני חוזר לעבוד על זה 4 בצהריים, הרוב מול המחשב. העבודה מתחלקת בזמנים, אבל בדרך כלל עכשיו זה א' לפקח על הצוות, ואז להביא לו את המשימות הבאות ולתעדף, לוודא שהלקוחות מבסוטים ולא מבטלים או שיוצא שם רע. ואם צריך מהצד שלי, לייצר תכנים שיווקיים כדי שהמשווק יוכל לעבוד איתם. זה מתחלק כזה לפי התעדוף, אבל זה בעיקרון, ויש כל מיני פגישות כאילו. אני לא חובב גדול של פגישות, אבל לפעמים זה הפעולה שנואה לך ביום, בעבודה? אני לומד לאהוב את זה יותר, אבל הרבה פעמים זה מעצבן, כאילו, כי אני מרגיש הלוואי שיכולנו לסכם את זה בשתי מילים וזהו. ומה הפעולה אהובה לך בעבודה? זה ממש משתנה. ממש משתנה, קשה לי להגיד. הרבה פעמים, אבל זה, אני מרגיש שהיום שלי באמת היה מוצלח, שהיה לי לפחות איזה 3-4 שעות לעשות deep work ולייצר משהו חדש. נגיד פה עכשיו שאני בארץ, למרות שזה זמן שאנחנו פתאום מכניסים הרבה יותר כסף, כי אני עושה פגישות מחירה ונפגש עם אנשים ועושה כנסים, כאילו אני מרגיש בגלל שלא ייצרתי משהו, אז לא התקדמתי. האם זה נכון או לא? לא תמיד, אבל זה כזה משהו שטבוע בי מגיל צעיר, כי אני תמיד כזה יצרתי ורציתי לראות תוצאות וזה,
אני אוהב שאני יכול ליצור משהו חדש, אז כן. מדהים, כי אני נגיד, בשנים האחרונות ממש נהייתי אובססיבי לאיך אני מהנדס את היום שלי מכמה שיותר דברים שאני נהנה מהם במשך היום. כן. אז תמיד מעניין אותי חבר'ה מצליחים שאני מעריך, איך הם, מה חשוב להם להכניס ביום יום שלהם, איך הם אוהבים לעבוד, מה הם לא אוהבים לעשות, ומה אפשר אולי ללמוד שמישהו עושה טוב יותר, שאפשר זה, כי גם נהיה נורא טרנד לסנוע את המונח הזה שגרת יום, אבל בסופו של דבר אתה עושה משהו במשך היום, כדי להוציא כמה שיותר פעולות. כן. קודם כל, שגרה זה חשוב, זה גם בא בתקופות, כאילו לי את התקופה של המועדון 5 בבוקר, ואז לסטריצה, ואז חדר כושר, ואז מדיטציה, ואז לאכול, ואז אני כבר מתחיל את היום, כאילו איזה 5 שעות אחרי זה. למרות שזה היה כיף, אני לא אשקר, יכול להיות אני אחזור לזה. זה היה כיף. אבל מצד שני, עכשיו אני בתקופה של לקום ובאמת לצחצח שיניים, לשטוף פנים וללכת לעבוד, וזה גם אחלה לי. נדיר. ואני עושה את הדברים האלה בסוף היום. אני כן חושב שקל מאוד ליפול למאוד טכני ולחשוב שאתה יודע לעשות את הכל הכי טוב, שיכול להיות שזה נכון האמת. וזה משהו שאני אומר לעצמי גם בקול, שצריך לדעת להציל סמכויות בשלב מסוים, במידה ואתה מה שאתה רוצה. מישהו יכול להישאר פרילנסר כל החיים ולהיות מאושר ולעשות מה שהוא אוהב ולעבוד עם לקוחות מגניבים. מישהו רוצה לקנות בחזרת הזמן שלו, אז הוא מציל סמכויות, זה יוצר בעיות אחרות. זה תפקיד שונה לגמרי, צריך ללמוד לנהל אנשים, לשמר אותם, לעבוד איתם. אז צריך כאילו ללמוד להעריך את הזמן שלך באופן מסוים. זה פחות למתחילים, חשוב ציין, אבל לצורך העניין, אתה רגיל למלא טבלת אקסל של כמה נכנס וכמה יצא חודש, זה לוקח אולי שעתיים, יכול להיות שאתה לא חייב לעשות את זה, גם אם אתה חושב שאתה עושה את זה הכי טוב, כי זה לוקח לך אנרגיה מהיום. אתה רגיל לענות לאימיילים או למחוק אימיילים ספאם ולסדר את זה, יכול להיות שאתה לא צריך לעשות את זה. זה הדברים הקטנים האלה שזה כאילו הצלת סמכויות הראשונה שאתה תמיד עושה, כאילו להביא איזה עוזר אישי. שירות לקוחות, מישהו אומר לך, אני רוצה לבטל את המנוי שלי בסטרייפ. אז אתה רגיל ללכת ולבטל לו, מה זה לא ככה? 10 שניות. ומה, עכשיו תביא למישהו אחר גישה לסטרייפ שלך? כאילו זה, אבל מצד שני זה רגע הוציא אותך מפוקוס, ואחרי זה לא ככה לחזור לפוקוס. אז קודם כל הדברים הקטנים האלה, ואז אתה יכול לראות, כאילו, לא יודע, להריץ קמפיינים בפייסבוק. אם אתה ממש טוב בזה ואוהב את זה וזה בא לך טבעי, יאללה. יכול להיות שאתה יכול להביא את זה למישהו, כאילו, אתה תייצר לו את המודעות וזה, אבל הוא כולה ינהל את זה וישנה תקציבים ויגיד לך מה עובד טוב. כבר כאן ניתן לך מלא זמן. ואז פתאום נשאר לך זמן לעשות את הדברים שיש להם יותר מינוף. בין אם זה רגע לצאת מהמרוץ של לעבוד בעסק וקצת על העסק, אז לראות, להציב יעדים כאילו מדידים, לא סתם לפעול מתחושת בטן. אז נגיד אתה רוצה להגיע בעולם הקהילה או התוכנה 100 מנויים חודשיים, אז מה רגע צריך באמת לקרות ואיך אתה מודד את זה בשביל להגיע לשם, כמה מבטלים בחודש, כמה מתווספים, בשביל שרגע לא תדע למדוד את האנשים שלך לא לפי תחושת בטן, זה קשה להרבה בהתחלה, גם לי עד עכשיו, אבל היום זה לא כזה קשה לעשות את הדברים האלה. ואז לאט לאט אתה קודם כל יכול להביא אנשים שהם כנראה יותר טובים ממך והם מתמקדים רק במשהו ספציפי. כלומר, גם הם עושים את זה טיפה טוב, פחות טוב ממך, הם עושים רק את זה, והם נהיים יותר טובים בסוף ממך. ואז אתה סומך עליהם, ואין לך תמיד יש לך את השריפות לכבות והקשיים וזה, אבל אתה לא כאילו בהרגשה הזאת בטוח היה לך שאתה, כאילו יש לך מיליון דברים בראש, ופתאום אתה מקבל איזו הודעה ואימייל ומשהו לא קשור, ואתה כזה לא בפוקוס, ואתה מרגיש שאתה עושה הכל לא 80%, כאילו 20%. זו התחושה הכי בסה שיש. הכי נוראית. כן, ואז אתה כזה פאק, לאן הכל הולך ומה זה. אני יצרתי לעצמי מין פורמולה כזאת, שאחרי כל הימים הכי גרועים שהיו לי בחיים, מבחינת הספק עבודה, ושסיימתי את היום ואמרתי, וואי, היה פשוט גרוע, לא הספקתי כלום. לכולם יש מחנה משותף אחד, וזה היה לי משימה בצ'קליסט, ולא סיימתי אותה. כל
יום כזה, זה כאילו, זה המתכון ליום גרוע, אז אני פשוט מלכתחילה מציב פחות דברים שאני צריך לסיים היום, מנסה לסיים איתם כמה שיותר מוקדם, וזה ממש עוזר לי. כן. מעניין אותי, מה לדעתך סקיל מספר אחד, שהיה לך מתחילת הדרך, שעזר לך להגיע לאיפה שאתה היום? לא יודע אם זה נחשב סקיל, אבל המיינדסט זה תמיד להיות מוכוון פתרון בכל דבר בחיים, אז כאילו שיש בעיה, אז אפשר איזה 10 דקות להתבאס, אבל ישר כזה, אוקיי, מה הפתרון הפרקטי שאפשר לעשות? לא רק בעולם העסקים, בכל דבר בחיים, כאילו סתם אני אביא לך דוגמה, תכננו להיות באיזה בית שנה, ופתאום בעלת דירה אומרת, מצטערת עוד חודש, צריך לעזוב, אז אפשר עכשיו כאילו שכל העולם יקרוס עליך ואתה בכלל עמוס בעבודה, או אפשר רגע, טוב, זה עובדה, אין לי מה לריב איתה, אין לי מה להגיד לה כמה היא בעלת דירה גרועה, ושהיא דפקה אותנו, ולספר לעצמי סיפור ודרמה, שאני בתקופה עמוסה, ולעשות לה הודעת מגילה בוואטסאפ. זה כאילו כזה, כדי להרגיש טוב עם עצמך, אבל זה גורם לך להרגיש הרבה יותר גרוע אחרי זה, ומבזבז לך זמן. פשוט אוקיי, זה עובדה, מה אפשר לעשות? אם אנחנו עמוסים, מי יכול לעזור לנו להעביר את הדברים? וואלה, אולי זה טוב, יש מקום דווקא שיותר מגניב להיות בו. ואז בשנייה עברת לדבר הבא. שמע, זה מדהים. איך עושים את זה? איך אתה עוזר למישהו באמת ליישם את זה ולא... כאילו, אתה חושב שזה משהו שאפשר לרכוש עם הזמן? נראה לי הרבה דברים אפשר לרכוש, גם אם זה לא בא לך הכי טבעי. לי אני חושב שזה בא לי טבעי, אז אני לא רוצה לתת פה איזה משפט מוטיבציה מטורף, אבל זה יותר כזה הרגל של מה המחשבה הראשונה שעולה לך לראש, ורגע תמיד עולה לך כאילו אחרה בזה, ואתה רוצה לשנוא מישהו או להאשים מישהו, או רגע, אוקיי, זה המציאות, יאללה, מה אפשר לעשות? סבבה, בוא נתקדם. יותר קל להגיד את זה לפעמים מלעשות, אבל זה איזשהו הרגל שאפשר להתחיל בדברים הקטנים. כלומר, מלהיות תקוע בפקק, ולהאשים את כל העולם, ולהתחרט שאתה גר בתל אביב, או whatever, רגע לקבל את זה כעובדה, ויאללה, בוא נתקדם מה אפשר לעשות קדימה. ואז זה איזשהו מרגיל את הגוף שלך לפעול ככה גם בדברים גדולים יותר. ואז שיש בלגנים, זה לא כל פעם דרמה מחדש. קודם כל אתה מקבל את זה שיהיה דברים לא צפויים ואי ודאות, זו עובדה של החיים, סבבה, קדימה, בוא נתקדם. מדהים. כן. ממשיך הלאה מהר. כמה שאפשר, כן. אם אתה צריך לתת טיפ למישהו שעכשיו מתחיל, רוצה להגיע לחופש, כאילו לא מחפש עכשיו את הלמבורגיני והבלגנים, רוצה באמת את החופש הזה. הוא רואה את הוויז'ן שלך, הוא אומר, וואי, זה נראה לי מגניב, כאילו, מה שהוא עושה, אני רוצה גם חופש. מה הצעדים הראשונים? מאיפה מתחילים? מה לעשות? כן, אז קודם כל לתת לך איזה חודשיים להתנסות בדברים, לדבר עם אנשים שעשו דברים שונים, לא להיות יותר מדי מוסך דעת מעובר המידע, ואז להבין שבסוף יש כל מיני כלי רכב שונים להגיע לחופש הזה. קודם כל להגדיר מה זה חופש בשבילך. כל בן אדם זה משהו שונה. יכול להיות מישהו שהוא בכלא והוא סופר מיליונר, אבל הוא לא בחופש. יכול להיות מישהו שעושה 20,000 שקל או 15,000 שקל בחודש והוא חי בחופש והוא מבסוט כל יום. אז רגע, זה חוזר לרגע לערכים שלך ומה בכלל אתה רוצה, ולא להגיד, חופש זה למבורגיני וזה, אתה באמת רוצה את זה? יכול להיות שלא. ואז מזה יותר קל לך לקבל החלטות, כי יש לך איזשהו בסיס, אוקיי, זה מה שאני רוצה, ואז פרקטית יותר אתה יכול להוריד את זה down to earth למה צריך לקרות. אז סתם דוגמה, אני בא מעולם של עריכת וידאו, אוקיי, אם אני לומד עריכת וידאו, בסוף זה משהו טכני, יכול לקחת לי חודשיים, חצי שנה ללמוד את זה, אני לא אלמד את כל עולם עריכת הוידאו, אני אלמד משהו ספציפי. מה זה משהו ספציפי הזה? מה מעולם עריכת הוידאו? אנשים מוכנים לשלם עליו. אני רואה כל הבעלי עסקים היום עושים סרטונים. לפני 3 שנים זה עלה ללמוד שורטס. עכשיו כולם עושים שורטס, אף אחד לא עושה יוטיוב. אז אולי אני אלמד לערוך ליוטיוב. רגע, בוא נראה כמה אנשים משלמים על יוטיוב. לצורך העניין, אם אני עושה 10 סרטונים בחודש, אני יכול להגיע ל-13,000 שקל. עם 13,000 שקל, אני יכול להזכיר לי וילה בתאילנד ולאכול סטייקים כל היום ולטייל גם בסופש. ואז רגע זה יורד לך לפרקטיקה כאילו, ואתה מתחיל את זה, ואז אתה עושה את זה ואתה מגלה,
אני רוצה משהו אחר, לא אהבתי את זה, אבל אני עדיין מבין, זה כאילו מרגיל את עצמך, רגע לא להתפזר ולראות מגדול, רגע להבין מה זה אומר, כאילו החופש הזה בשבילך, בשלב נוכחי זה, מה נגזר מזה, כאילו אפשר ממש להוריד את זה לגוגל שיטס אפילו, שאתה עושה כאילו, אני רוצה את זה, לפי החישובים שלי זה אחרי מיסים, אני צריך 15,000 שקל בחודש, אני לא רוצה ללמוד תואר, או שאני כן רוצה, יש לי ככה וככה כסף בבנק אחרי הצבא, הקורס הזה עולה ככה, האופציה אחרת זה ללמוד ביוטיוב, אולי אני אעשה איזשהו שילוב, או שאולי אני אשלם למישהו, נלמד מהיוטיוב ואז אשלם למישהו ספציפי שכבר בזה רגע לחדל לי דברים, אולי אני בכלל יעבוד רגע אצל מישהו, אפילו שנה, ויבין איך הוא עובד ואיך מתנהל עסק, ואז יעשה את זה משלי. לא חייב להקים עסק, אולי טוב לי בכלל שיש לי את היציבות הזה, כל היום כאילו כולם חושבים שהכי טוב זה שתהיה איזה יזם על, זה לא לכולם, והיזמים צריכים גם אנשים שיעבדו איתם. אז אולי אני אצטרף בתור העובד השני או השלישי ליזם, ונבנה את זה ביחד. אז שאתה רגע מבין מה באמת בא לך, קל לך יותר לגזור מזה את הפעולות, וזה יכול להיות כלי רכב שונים, לא חד ספציפי, אבל בסוף רגע להתנסות ולהבין מה טוב לך בשלב זה בחיים, ומשם להתקדם, כאילו, בהתחלה אתה לא יודע הכל, לא לפחד להתחיל בלי שאתה יודע כלום. גם עכשיו בעולם התוכנה, אחרי שהיה לי כביכול ניסיון בדברים אחרים, התחלתי כאילו מאפס, לא ממש מאפס, אבל די הרגשתי נוב, כאילו, אני לא מבין בזה, פתאום אני צריך לנהל עכשיו מתכנתים, ולנסות להעסיק עובדים, וזה לא דברים שהיה לי בעולמות האלה ניסיון. זה מטורף, אתה בא לזה כאילו ממש בחשיבה אנליטית, להכל, וזה אדיר, לדעתי כאילו רוב הבעיות של אנשים נפתרות ברגע באמת להוריד את זה למספרים, לשאול את השאלות, להסתכל על הכל ויזואלית, רואים שאתה מסתכל על דברים ויזואלית. כן. וזה ממש עוזר לדעתי, להסתכל רגע, אוקיי, אז אם אני אלך לפה, אני יכול חצי שנה לעשות ככה, וגם אם זה לא ילך, יש לי מספיק חסכונות בשביל לנסות לגרום לדבר הזה לעבוד, ואם זה כן יצליח, אז אני יכול לקחת את זה לפה. כן. זו הסתכלות מדהימה. אני חושב שהרבה חבר'ה יכולים לקחת מזה ולהשתמש בזה באמת בפרקטיקה ביום יום. כן, לגמרי. בסוף, שאתה מסתכל על הכל במקביל וקופץ לך 20 סרטוני מוטיבציה ו20 מקצועות שונים ותואר וזה וזה וזה, ואתה לא יודע מה לעשות רגע, תחזור רגע למה אתה רוצה, ומה האפשרויות שלך, לאט תצמצם את זה ותבחר רגע בדרך אחת. אל תפרוש אחרי חודשיים אם יש קשיים, כי זה לא אומר שאתה לא אוהב את זה אם יש קשיים, בוודאות תהיה. אבל גם אל תיכנס ללופ של לקנות קורס אחד, ללמוד אותו 3 חודשים, ואז להתחיל לנסות לעבוד מול לקוחות, ופתאום אף אחד לא עונה לך, שאתה שולח להם הודעות, או שאף אחד לא מוכן לשלם לך יותר מ-50 שקל, ואז עקצו אותי, אחר הקורס. עריכת וידאו לא עובד. או זה לא התחום בשבילי, או עכשיו AI מחליף את זה בגלל זה, ולספר איזשהו סיפור בלי באמת עובדות, ואז בוא נלמד e-commerce. ואז אותו דבר, הכל נשמע מגניב, ואז אתה מקים איזה חנות, ואף אחד לא קונה. והלך לך פתאום $200 על שיווק, פאק, אני מפסיד כסף, זה סקם. אני מכיר אנשים שככה 5-10 שנים בלופ כזה. בסייקל. כן, ולא רק קורסים, מתארים, מהכל. אז זה גם משהו במסקנה שלמדתי. כאילו כן, יש מלא סקמים בעולם הקורסים, גם בעולם האוניברסיטאות, ולא משנה איפה. אבל גם לא חסר אנשים שיספרו לעצמם סיפור כדי להצדיק את זה שהם לא הצליחו, שהם לא באמת ניסו, או שהיה איזה קושי והם ויתרו. כאילו, שום דבר לא קל, באמת זה... הדברים האלה לא קלים, כאילו, גם בכל תחום שתבחר, תמיד יש אתגרים, וזה חלק מהמשחק הזה, וזה גם לא אולי מתאים לכולם, זה בסדר. אבל אם אתה נכנס לזה, אתה צריך להבין שלא הכל נוצץ, גם אם אני מטייל בחול, יש דברים שלא כיף לי בלטייל בחול, וזה מלא לוגיסטיקה ולעבור, ופתאום יש הבדל לשעות. אז כן, להתנסות וככה תלמד. נראה שזה אחלה שילוב בין לדעת לנסות מלא דברים, לבין לדעת גם להתמיד. כן. במשהו אחד. נכון. בקצרה על AI, אתה חושב שאנחנו גמורים? או שיש עוד... מה ההסתכלות שלך על זה? לא מומחה, אני חושב, אבל שיווצר איזושהי סיטואציה. כן, הרבה עבודות יוחלפו,
הרבה דברים מונוטונים, לאחר מכן גם דברים קצת יותר מתקדמים מהמונוטונים, אבל ייווצר כאילו איזשהו שתי מחנות של אנשים שקצת נגלים מה-AI, ואנשים ודברים שהוחלפו על זה ידי זה. סתם דוגמה, יש עכשיו קטע לייצר קלון AI של עצמך, שהוא כאילו יוצר תוכן בשבילך וכאלה, שזה נראה די מציאותי. אבל אנשים ברגע שהם יודעים שזה AI, הם לא רוצים לצפות בזה יותר. זה כאילו, ואז דווקא הם מחפשים כאילו את הדבר האותנטי, ואולי לא, אפילו לא את העריכה הכי מטורפת, אלא משהו כאילו זה. פתאום אנשים יוצא מצלמות פסיכיות וחיישנים, אנשים חוזרים לצלם בפולרויד כזה שמדפיס לך. אז יש כאילו איזה טרנד כזה שזה הולך לשם. אני חושב כאילו גם בזה קל מאוד להסתכל על זה במוד קורבן ולא מוכוון פתרון. אז אוקיי, עובדתית זה קורה, אני יכול להתבכיין על זה, אני יכול להתלונן על זה, או שאני יכול רגע להבין, אוקיי, מה אני עושה כדי שיהיה לי את החיים שאני רוצה ולהיות רלוונטי. ואז תמיד עם כל שינוי בעולם, אם תהיה בגישה הזאת, אתה תצליח למצוא פתרון. זה לא הפעם הראשונה ואפשר לחקור דברים שקרו בהיסטוריה. מהפכה התעשייתית ועוד מהפכות שקרו, רנסנס של היה משבר, רוב האנשים הצדעו עם המשבר ואמרו זהו סוף העולם, והייתה אנשים שאמרו אוקיי, זה עובדה שזה קורה, בוא רגע נמצא פתרון ונגרום לזה לעבוד. אז גם עכשיו, כן, זה יכול ללכת לכיוונים מאוד שליליים, לכיוונים ניטרליים, כיוונים חיוביים, בסוף זה יהיה איפשהו באמצע כנראה. מקווה שיהיה טוב. מקסימום, תבואו להיות שכנים שלי בחווה בקולומביה. אין שם רובוטים. אין רובוטים שם. כרגע. מדהים. כדי ככה לחתום את הפרק כמו שצריך. מה העצה הכי טובה שאי פעם קיבלת בחיים? מרגיש לך שאלת הורמוזי כזה. בוא נחשוב. העצה הכי טובה. חיים הם סוג של משחק מחשב, ואם תסתכל על זה, כאילו אתה הדמות במשחק, אז איך היית רוצה לשחק אותה? האם היית רוצה שהדמות שלך תשב כל היום ותתבכיין ותראה נטפליקס ותשתכר? או שאתה רוצה שהיא תעשה דברים מגניבים ותהנה ותעשה חופש ותיצור דברים לעולם, תעזור לאנשים אחרים? וההבנה הזאת שהעולם הזה, שזה משחק, גם גורמת לך שיש אתגרים להסתכל על דברים בקלות יותר, שזה זה שלב במשחק, וזה לא כזה דרמטי. גם גורמת לך להבין שזה עובדה שיהיה את הדברים האלה, אז לא לקחת את זה דרמטי ברגע שהם מגיעים. וגם לרצות שהדמות שלך תתקדם, ויהיה לך כיף לשחק. אז לא יודע אם זה בדיוק נופל להגדרה של עצה, אבל זה משהו שאיפשהו שם שמעתי, או חצי המצאתי אותו, שעזר לי לקחת דברים בפרספקטיבה, ולא דרמטי מדי. חד משמעית לוקח את זה אליי. אני חושב שזה קטלני. אני חושב שבכללי להסתכל על זה כמשחק מחשב, זה אחד הדברים הכיפים שיש עם שלבים, ואתה מצליח ולא מצליח. כן. הסתכלות מדהימה. יח. טרייבר. תודה רבה אח שלי היקר. תודה רבה.